לא צריך להתאמץ כדי לגלות שוב שהפרשה הזאת היא מהפרשות המכוננות, פרשת וישלח, פרשות בראשיתיות, כשמם כן הן, הכל, כל מה שמטריד אותנו בחיים נמצא שם, כל הסוגיות של היום יום. באמת זה נוגע לתשתית, אני חושבת, של מי אנחנו, גם כבני אדם וגם כעם. זה נורא בולט, גם האישי מאוד וגם הלאומי מאוד. הכל פה מתערבב ומתחבר. ולכן, קודם כל, אולי כקריאת כיוון, כלומר, לפני שאנחנו ניגשים לפרשה עצמה, קריאת כיוון של הנתיבות שלום, האדמור מסלונים, שאומר לנו על הפרשה, איך בכלל לקרוא אותה, כשאתם נכנסים, היא מלאה בקודים. חנן פורט אומר, זה פרשה שמלאה בקודים. כל מילה היא קוד, תנסה לפצח. אז הנתיבות שלום נותן לנו את הפתיחה, איך בכלל להסתכל על הפרשה הזאת. זה המקור הראשון אצלכם. מישהו אמר לי פה בשבוע שעבר אחרי השיעור, שהנתיבות שלום זה חסידות לבנות. אז לא נעלבתי מזה, אני לא רואה מזה בזה אלבון. אני מאוד ממליצה על הסדרה הזאת, לבנות ולבנים. כך אומר לנו האדמור הקודם מסלונים, הנתיבות שלום, על הפרשה שאנחנו מתחילים להתעסק איתה. התורה הקדושה כתבה פרשיות אלה של מאבקיו של יעקב, כדי ללמד תורה שלמה לבני יעקב, שכל חייו של יהודי צריך הוא להיאבק. ובסופו של דבר, מכל אלה המאבקים, הוא יוצא תמיד עם רווחים. וכאן לימוד ליהודי, שכל סדר חייו צריך להיות רצוף מאבקים, וסופו שמכולם הוא יוצא ברווח. וזה עניין פרשיותיו של יעקב, שהם תורה שלמה ללמוד מי הם האויבים בנפש של יהודי, ועם מי מתנהלים מאבקיו כל ימי חייו בכל המצבים. אנחנו לא קוראים היסטוריה, אנחנו קוראים אקטואליה, אויבי הנפש שלנו היום. מי הם ומה הם? ככה אנחנו נכנסים אל הפרשה, ננסה ללכת יד ביד עם הפסוקים. יעקב מצד אחד חוזר לארץ, וזה מאוד מרגש, אחרי 20 שנה בנחר הוא חוזר לארץ ישראל, וזה נפלא. ומצד שני הוא חוזר אל עשיו, אחיו, עשיו הרשע, הוא גם אחיו והוא גם רשע, הוא חוזר אל תוך אימות שלא נגמר עד היום. וכל פרט קטן, כמו שהרגע אמרנו, כל פרט קטן אומר משהו לנו. זה מתחיל, אני ממש לא אוהבת גימטריות, כי על כל גימטריה אתה יכול למצוא גם אחרת, וראשי תיבות וכולי, אבל זה מתחיל בגימטריה מאוד מפורסמת ומאוד מדויקת. יעקב מגיע, ולקראת המפגש עם עשיו הוא אומר, עם לבן גרתי. וכאן באים כל הפרשנים, כלומר גם רשי, זה לא גימטריות ככה של איזה דרשן מודרני, גם רשי בא ואומר, מה זה עם אותו, עם לבן גרתי? למה בחר יעקב במילה גרתי? הופך את האותיות ואומר, תרייג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. זאת קריאת הכיוון של יעקב. אני חוזר אחרי 20 שנה עם לבן גרתי, אבל נשארתי סוג של גר, סוג של זר, לא התחברתי לתרבות השקרית והרמאית הזאת שם, אל תשאלו מה עברתי, אומר לנו בעצם יעקב, אבל תרייג את אותו גרתי, תהפכו, תרייג מצוות שמרתי, ככה בעצם אני מגיע לארץ ישראל. ואז אנחנו מגלים את הפסוק הראשון בעצם שמתאר לנו את יעקב אבינו ואת את הקמבק הזה לארץ. וירא יעקב מאוד ויצר לו. וויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר ואת הגמלים לשני מחנות. נעזוב רגע את חציית כל הרכוש הזה שלו לשני מחנות, נלך על ההתחלה. הוא גם ירא והוא גם צר. למה וירא? למה ויצר? מה קורה פה? יש פה מוסר מלחמה יהודי, כל כך אקטואלי, אנחנו כל כך, באמת, זה פשוט זועק מכל מהדורת חדשות. למה יעקב פעמיים מוזכר שרע לו ומר לו? ממה הוא מפחד? אומר רשי, וירא שמה יהרג. ויצר לו, אם יהרוג הוא אחרים. ודאי שקודם כל הוא פוחד, אנחנו נורמליים. קודם כל הוא פוחד להיהרג, והוא שומר לא להיהרג. אבל רע לו גם אם הוא יהרוג אחרים. יעקב אבינו עוד מעט יקבל את השם ישראל. לא סתם זה יתגלגל לשם העם ושם המדינה שלנו אלפי שנים אחר כך. בגלל איזה מאבק בעבר הירדן לפני אלפי שנים. כל דבר בו הוא הכי, משלושת האבות כמובן, שהכי מייצג אותנו כעם ישראל. שוב, זה לא רק קרבת השם. הוא בעצם אומר, אנחנו לא רוצים להרוג סתם. לא סתם לימים קוראים לצהל צהל, צבא הגנה לישראל. זה, אנחנו לא רוצים דם, ואני לא מכירה מציאות כזאת, שבה אתה רגע אחד, יצא לי לדבר עם רופא באחד מבתי החולים פה בירושלים, מציאות הזויה, זה בעצם רגע אחד, בוא נדבר קודם על השטח, רגע אחד אתה רוצה לחסל, לנטרל, ורגע אחרי זה אתה, לא, ועם כל הדיבורים הלינץ, זה שולי, אז פה קצת כעסו ופה קצת כיללו, באמת, רגע אחרי זה אתה משאיר אותו ואומר, אוקיי, נעביר אותו לבית חולים, למערכת המשפט, למערכת הביטחון, נטפל בו. אמר לי אותו רופא שהוא טיפל אחד אחרי השני בחייל פצוע,
ובמחבל שפצע אותו. אחד אחרי השני, כמה זה מורכב, כמה זה לא פשוט, וכמה זה מתחיל כבר כאן ביעקב אבינו, וכמה אנחנו, כן, מה לעשות, סוג של גאים בזה. אנחנו לא רוצים להיהרג, אבל באמת לא רוצים להרוג, באמת. אין לנו חדוות דמים, זה לא חלק מהאתוס, זה לא חלק מהאתוס שלנו. אמר הרב שח אחרי השואה, שלמרות הכל, למרות הכל, אמר הרב שח, אנחנו עדיין רוצים להיות בצד של הנרצחים ולא בצד של הרוצחים. אז היום יש לנו עצמאות וריבונות ברוך השם, אבל עדיין אנחנו לא חיים על חרבנו. אז זה המישור הראשון שיעקב מגיע איתו ומוריש לנו את אותו מוסר מלחמה יהודי עד היום. אבל אפשר להמשיך למישור אחר לגמרי, והרבה מדרשים מזכירים גם אותו. למה יעקב פוחד? זה בכלל לא פחד פיזי. הוא לא מפחד מעשיו, הוא לא מפחד ממלחמה במובן של הפיו-פיו. הוא מציג פה עוד מוסר מלחמה יהודי. אמר יעקב אבינו במדרש, אוי לי שמא יגרום החטא. יעקב מפחד לחטוא, מפחד מחטאים שהיו לו, מפחד מחטאים שיהיו לו, אולי כאן בארץ ישראל, וגם זה מוסר מלחמה יהודי. לא לפחד, לפחד. יעקב ירא, הוא ירא חטא, הוא לא ירא עשיו, הוא ירא חטא. היינו רוצים להגיד את זה בלשון של, כן, להיות ביישן, להיות חנון, להיות חלש. יש תוכנית שאני יצא לי לראות על האחרונה. הפטריוטים, מכירים את זה? משהו כזה מאוד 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 פטריוטי. צועקים וצועקים וצועקים, וזה מאוד כזה, נזכר לי פה פוליטיקה של ילדותי, אבל זה כאילו אמור להיות מהכיוון הימני, יותר לאומי, לאומני כזה, וצרחות ועניינים באולפן וזה. יעקב אבינו לא היה מתקבל לפטריוטים. זה לא הגישה. כלומר, הוא לא בקטע של... זה אולי לאומנות של עמים אחרים. אולי, אני לא יודעת, אולי בבלגיה זאת לאומנות, אבל זה לא האתוס, כאילו. האתוס הוא לא... אני תמיד רואה את זה באימותים. היה לי את זה בצוק איתן. הביאו לאולפן, מי אם לא, את מירי רגב. עכשיו, איך ש... כאילו, מירי רגב מגיעה, אז אוטומטית הבמה היא כבר... ואת אחמד טיבי. עכשיו, הבמה, כן, אנחנו כבר יכולים לנחש את הסוף, זה, אין מה לספר את הסיפור. והבמה, וישב, טוב, ישב גם באמצע, ישב באמצע הרב אלי בן דהן. וכאילו, הם יושבים שלושתם, והבמה, עכשיו, הבמה היא כבר מאומן, כאילו, יש לנו פה מירי, יש לנו פה זה, אוטומטית הוא עובר למסך מפוצל, לא בטלרח, הם לא צריכים להתחיל לנהום, זה כבר כאילו, ברור שזה יהפוך לחצי מסך מפה, חצי מסך מפה, ושאגות, וצרחות, וכולי, והכל. והרב אלי לא, כאילו, נעלם, והוא ישב באמצע, גם זה היה נורא הפריע, מבחינת הפריים, זה היה לא מסודר, כאילו, ואז כאילו, באיזשהו שלב העובד במה, רצה להוציא אותו, כאילו, זה לא מתאים, כי חנין, כאילו, אחמד צועק על מירי, מירי צועקת על אחמד, המסך מפוצל, הכל מצוין, והדוברת שלו עוד אומרת לו, הרב אלי, כאילו, תיכנס, לא, זה לא עובד, זה לא הלך, כאילו, באמת, גם מירי רגב, מי יכול להתחרות, וזה גם מין, זה פורמט, זה בנוי מראש. והמון פעמים אני אומרת, זה ברור שהדברים נכונים, ברור שאני לא טוענת שאחמד טיבי אמר שם דברי אמת וצדק, אבל משהו כאילו, אני מרגישה את זה המון פעמים, של לבסס את האתוס שלנו על לצעוק על ח"כים ערבים, זה כאילו זה לא מספיק, זה לא זה. ויעקב פה, כל הפרשה, הוא לא מאצ'ו, הוא לא בטוח בעצמו, הוא לא בא עם איזה מלא ביטחון עצמי צברי כזה, וישראלי ומחוספס וקולי, זה מדהים. לא, הוא אוי לי שמא יגרום החטא. זה לא ביטוי שאנחנו כל כך משתמשים בו ביום-יום. מישהו פה ירא חטא, זה לא בדיוק הכי מגניב בעולם. אנחנו קיבלנו טלפון לפני כמה שנים, מקרוב משפחה, הוא חסיד והוא גר בטבריה. והוא צלצל לפני כמה שנים כי הוא שמע ברדיו שיר חדש, מי שמאמין לא מפחד. כבר אז השיר היה בין איזה 3-4, אבל הוא נסע באוטובוס בטבריה, שמע אותו. מי שמאמין לא מפחד, והוא צלצל, אנחנו מהתקשורת, נכון? אז אנחנו אחראים על הכל. כלומר, מכירים את זה? אני מהתקשורת, תגידי לארז טל ש... תגידי לקיציס ש... בחדר לידי, ברור, מה זאת אומרת? אנחנו אומרים אחד לשני כל היום מה לעשות. אז הוא אמר לי, תגידי למי שחיבר את השיר הזה, כאילו אני ויוסי גיספן בברזייה, בהפסקת צהריים, אז הוא אומר לי, לא, אבל לא יכול להיות השיר הזה, לא יכול, הוא ממש הזדעזע מהמילים. מה זה צריך להיות? מי שמאמין לא מפחד? הפוך, הוא אמר לנו, הפוך. זה ממש כפירה. עכשיו זה, לך תגיד את זה עכשיו, להסגיל, נקרא שיר, מה זה? זה מי שמאמין לא מפחד? הוא אמר, בדיוק צריך להגיד להפך. מי שמאמין כן מפחד. מי שמאמין כן מפחד. ואז הוא המשיך ואמר, וממה הוא הכי מפחד? מי שמאמין. מה הוא הכי מפחד? מי שמאמין כן מפחד?
את האמונה לאבד. זה מה שהוא הכי מפחד עליו. מה אתם הופכים? ממש אמרת, זה שיר של כפירה, אסור לשמוע את זה. מה זה? תגידו את זה למי שכתב. אז לא אמרתי, אבל אני אומרת את זה כאן לכם, ובאמת זה נכון. מי שמאמין כן מפחד, יעקב אבינו מפחד. עכשיו, איך בעצם, פה שואלת נחמה ליבוביץ', למה? כאילו, קיבלת הבטחות מאוד מאוד גדולות. יעקב אבינו בשבוע שעבר קיבל הבטחה, מלאכים עולים ויורדים, השם ניצב עליו, אומר לו, אתה תזכה, גם להופרצת ימה וקדמה, ותקבל את ארץ ישראל, והברית תשמע, הכל כאילו, יש לך פה הבטחה קומפלט, בשורות כאלה גדולות. ממה הוא מפחד בעצם? ופה מסבירה נחמה, אני חושבת, תפיסה מדהימה וכל כך בסיסית של היהדות. אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים טועים בה, ובעיקר טועים בה לגבינו, כלומר, כשמתבוננים מבחוץ על היהדות. וכך מסבירה נחמה, למה הוא מפחד? בכל זאת, אתה יעקב אבינו. אין הצדיק המובטח מעת השם, רואה עצמו כמו המאמין בגורל או בגזרה קדומה, שיודע שכל מעשיו והשתדלותו לא יוסיפו ולא יגרעו, כי כבר נגזרה גזרה. יודע הוא, הצדיק האמיתי, שההבטחה שניתנה לו בחסדי השם אינה אלא על תנאי, על תנאי שלא התלכלך בחטא כדברי המדרש. יעקב אבינו יודע שההבטחה שניתנה לו אינה שטר המונח בכיסו אשר יוכל להגיש לבוראו לגביה, אלא היא עתידה להתבטל אם התבטלו מעשיו וזכויותיו. והיא מסכמת, היראה שלו לא מעידה על מיעוט ביטחון בהשם, אלא על מיעוט ביטחונו בו ובצדקתו. זה כאילו כל כך ברור, אבל זה לא כל כך ברור. אני זוכרת שניגשה אליי פעם מישהי שעובדת איתי, ושאלה אותי על בבא מסוים. אני לא יודעת אם להגיד רב או בבא או מישהו, מין דמות, שם כזה, בעולם המיסטיקה, אני יודעת, so-called קבלה, ואני לא יודעת אם זה בדיוק, לזה התכוון ספר הזוהר, אבל כאילו שאלה אותי על איזה שם מסוים, וכמובן נקשה אליי, כי זה שלכם כזה, זה של הדוסים. ואז היא אמרה לי משפט, אם ללכת אליו או לא, ללכת זה אומר גם כמובן לשלם, ללכת אליו או לא, כי היא שמעה שהוא טוב מאוד על העבר, אבל הוא לא טוב על העתיד. אני אומרת לה, מה? הוא כאילו יכול להגיד לי, התגרשת. אבל הוא לא יגיד לי, את התחתני. אז אני כבר, את העבר אני כבר יודעת, מה זה שווה? שהוא יגיד לי, אני צריכה לדעת את העתיד. הוא מאוד טוב על העבר, אבל הוא לא טוב על העתיד. עכשיו, זה כאילו, בואו נזכור, וזה די השיח, בואו נגיד, זה מאוד מאוד רווח. הרבה פעמים, אני זוכרת שכשהגשתי תוכנית הבוקר עם גידי גוב, באמת מקסים, באמת באמת מקסים, המון פעמים כשהיו מגיעים אייטמים שקשורים באסטרולוגיה, בנומרולוגיה, או כאילו היום, אוקיי, יש שם פינות בתוכנית הבוקר, דברים כאילו, זה פורמט מרתק, תוכנית בוקר, זה הפורמט היחיד, בעצם, שהמנחים מתעוררים בסוף התוכנית. עכשיו, איך אף אחד לא עולה על זה? כאילו, איך לא עולים על זה? מנחה ישן כל התוכנית, איך אף אחד לא עולה על זה? כי גם המרואיינים מתעוררים אחרי התוכנית, ושוב, איך אף אחד לא מבחוץ לא קולט? כי גם הצופים בבית מתעוררים אחרי התוכנית. כל התוכנית היא איזה נמנמת כזאת, תנסו לראות תוכנית בוקר, בחמש אחרי הצהריים, זה כאילו, מה אנשים האלה עושים שם? על מה הם מדברים? פינת אסטרולוגיה, פינת... מה נסגר, כאילו? אז תוך כדי אייטמים שם, אני זוכרת שכאילו, זה שלכם, זה אסטרולוגיה כזה, זה קריאה בקפה, זה קריאה בקלפים, כאילו, יהדות היא איזה משהו כזה מאוד מאוד פרימיטיבי, לא נעים להגיד, לפעמים זו התפיסה, וכאילו, אז אם משהו מובטח לי, אז זהו, מה שמכתוב, מכתוב, אם יעקב אבינו קיבל הבטחה, זהו, איך נחמה אומרת? גזרה קדומה, גורל, שטר שהוא יכול להגיש לגבייה, הפוך, יעקב בא ואומר, לא, לא, אני מפחד, אני מפחד ממצווה, מעבירה, זה מילים שהן לא כל כך פוליטיקלי קורקט, אבל כן, אני מפחד, ומה שהכי מדהים זה, שזה מגיע ערב הכניסה לארץ, כלומר, אם אתה רוצה ריבונות ולאומיות וכל הדברים האלה, זה מתחיל בפחדנות מלחתו. לא סתם בהמשך, עוד הרבה פרקים, נגיע לזה שהתורה אומרת מילה מאוד מאוד בוטה על הקשר שלנו עם הארץ. לא סתם אולי התורה בחרה במילה מקיאה. הארץ מקיאה אותנו בגלל חטאים. היא לא יכולה להגיד מכילה, מילים הרבה יותר מתאימות. מה זה? להכיל, לחיות ב... אבל לא, יש פה משהו בקשר הזה עם הארץ שיעקב אומר, זה קשור לאיך שאני הולך להתנהג. והוא לא מפחד להגיד, עם כניסתו לארץ, אני ירחת. אם נתעכב עוד רגע, אפשר להעלות עוד רמה בדיון הזה. באמת, כי זה פסוק מפתח. הרבי מלובביץ' מעלה אותנו עוד רמה. בואו נראה, זה מקור 4 אצלכם. והוא שואל שאלה אחרת.
כיצד יעקב אבינו, בחיר האבות, חשש שמא יתלכלך בחטא חס ושלום? באמת, כלומר, מה, על מי אנחנו מדברים פה? יעקב אבינו. אלא, וזה כלל מדהים שלו, אלא שבכל פעם שאדם מתעלה ברוחניות, נחשבת דרגתו הקודמת לחטא במובן של חיסרון. חטא זה הוא לא רק מפני שכעת נדרשת ממנו עבודה שלמה יותר, ואם יקיים את המצוות באותה התלהבות וכוונה, כפי שקיימן קודם לכן, לא יהיו אלה מצוות שלמות. אלא עוד זאת, אף המצוות שכבר קיים עד כה, נגרעות אתה משלמותם ונעשות חסרות לגבי דרגתו הנוכחית. כלומר, הוא עלה ברמה, ואז הוא מסתכל אחורה, וסבבה, הוא היה בסדר גמור לפני שנה, אבל הוא בכל זאת מתבייש. מה, זאת הרמה שהייתי בה? היום אני במקום אחר לגמרי. כלומר, כשיעקב מסתכל אחורה, הוא פשוט מתבייש ואומר, היום אני כל הזמן צריך לעלות ברמה. היה ביטוי לרבי מלובביץ', שאלו אותו פעם אם הוא שמח. הוא אמר, אני תמיד שמח, ואני אף פעם לא מרוצה. שזה משפט חזק, אני תמיד שמח, אבל אני אף פעם לא מרוצה, אני רוצה יותר. יש לרבי נחמן מברסלב גם בהקשר הזה ביטוי שנקרא תשובה על התשובה. תמיד זה אצלו, צריך תשובה על התשובה. תמיד אתה, בסדר, חזרת בתשובה, תעשה תשובה על התשובה, על התשובה, על התשובה. אתה כל הזמן עולה ברמות. החטא זה כאילו להסתכל אחורה ולהגיד, מה, זאת הרמה שהייתי בלפני שנתיים? אני כבר באמת ברמה, רמה יותר גבוהה. אז חפרנו הרבה על החלק הראשון של הפסוק, נכון? וירא ויצר לו, אבל גם בחלק השני קורה דבר אדיר. בעצם זה טכני. יעקב בא, ומה קורה אחרי הפחד שלו? הנה, נחזור. וירא יעקב מאוד ויצר לו, וויחץ את העם אשר איתו, את הצאן ואת הבקר ואת הגמלים, לשני מחנות, כן? ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת, ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. זה פסוק שאמרו הרבה אחרי השואה. אם מגיע עשיו ומכה מחנה אחד באירופה, ברוך השם היה המחנה הנותר בארץ ישראל לפלטה. אבל בהקשר של יעקב, למה הוא בעצם מתכוון? זאת גישה, שוב, אמרנו שאנחנו מחפשים פה גישה לכל הדורות ולכל הגלויות ולכל התקופות. הגישה, ופה מי שאלוף בלפרש את הפסוק הזה, זה כמובן רבי נחמן מברסלב, שכותב, קצת זה גם טוב. מה שנקרא פיזור סיכונים. לא הולך לך בגדול מול היצר הרע, תלחם בו בקטנה, תחטוף מכאן, תחטוף משם. הוא בעצם אומר, אל תוותר על הכל. המצוין הוא האויב של הטוב מאוד. ובואו נסביר את זה בלשון של רבי נחמן מברסלב על הפסוק הזה. כשרואים שקשה להשיג את העצה השלמה, כן? צריכים להתנהג לפי חלוקת העצה על כל פנים. באופן שעל כל פנים יהיה נשאר לו מחנה, נשאר לפלטה, ולא יהיה נאבד לגמרי חס ושלום. שאיך שיהיה, אף על פי כן, אני חזק, שלא יהיה נסוג אחור לגמרי מהשם יתברך, רק אני על משמרתי אעמוד לחטוף מה שאוכל, למען יהיה המחנה הנשאר לפלטה. זה פסוק שראיתי אותו לא מזמן באיזה שיח פנימי של פסיכולוגים ושל מורים, אומרים אותו על הנוער הדתי של היום. זה מאוד מעניין. פעם, אני מסתכלת כמה דורות אחורה, היה מאוד מאוד מהרו לצאת מהמחנה הדתי, אני, כאילו אם אני לא עושה הכל, אני לא עושה כלום. היום אני חושבת שאנשים עושים הכל, משאירים את הכיפה, משאירים את הזיהוי הסוציולוגי, אני קשור, אני עדיין שומר על נאמנות, אני עדיין שומר על קשר, והיה המחנה הנשאר לפלטה. אני לא ממהר, אני נשאר בפנים, אל תוותר על הכל. גם קצת זה טוב, תישאר חלק, תקיים חלק. כולנו הרי כל הזמן נעים בין מצבים שונים בנפש, אבל היה המחנה הנשאר לפלטה, זה בעצם, אם נחזור שוב על מה יעקב נותן לנו עד עכשיו, זה הפחד, לא לפחד, לפחד, ולהבין מצד שני שאני לא יעקב אבינו, אפילו יעקב אבינו מפזר סיכונים ואומר, אוקיי, אני אצליח מפה, אני אצליח משם את כל ה... המצוין הוא האויב של הטוב מאוד, בוא נציל, בוא נעשה, בוא נחטוף את מה שאפשר. עכשיו אנחנו ממשיכים אל השיא. והשיא זה אומר שאני, כשהכנתי את השיעור הזה, בכל מהדורת חדשות השבוע, הרגשתי שזה בעצם, שאנחנו סביב המעמד הזה. וזה המעמד, העתקתי את כל הפסוקים, לא יכולתי לוותר על אף אחד מהם פשוט. זה המעמד, אולי באמת המכונן, אנחנו לא פה בסופרלטיבים. מעמד חשוב מאוד. לא משנה מה שמעתם בחדשות בדרך לפה, זה קשור. קודם כל, מה קורה כאן? יעקב, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב ביאבקו אמו. ויאמר האיש, אומר לו, המלאך, הרשע הזה, עוד מעט נבין מי זה, ויאמר שלחני כי עלה השחר. ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. ויאמר עליו מה שמך? ויאמר יעקב.
ויאמר לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותאכל. הוא שאל אותו מה שמו, וישאל יעקב ויאמר אגיד אנשימך. ויאמר למה זה תשאל לשמי, ויברך אותו שם. ויזרח לו השמש כאשר עבר את נואל, והוא צולע על ירחו. זה קרה בכלל הדבר הזה? היה מעמד כזה? הרמב״ם אומר שלא. זה חזון, נבואה, חלום, סמל, משהו מאוד מיסטי, מאוד... זה לא קרה באמת. מעמד שהוא לא ריאלי. הרמב״ן אומר, ודאי שכן. היה מאבק פיזי, אמיתי, בידיים, בין יעקב למלאך, הוא באמת נאבק, הוא באמת צלע על ירחו. אבל ודאי וודאי, לפי שתי הגישות, שקורה פה משהו גדול מהחיים. נחמה ליבוביץ' צוחקת על פרשנים, היא כזה הייתה בגרמניה של ההשכלה, צוחקת על פרשנים שהיא קוראת לזה, שנותנים פרשנות מדיצינית, רפואית. היא אומרת שאחד הפרשנים כתב שיעקב צלע, כי הוא נתקף במחלת השיגרון, כי שכב כל הלילה באפיק רטוב של נחל אחרי קרב קשה. אז ודאי שזה לא זה, ודאי שיש פה משהו הרבה יותר גדול. מה קורה פה? קודם כל ויוותר יעקב לבדו. מצב של בדידות מוכר לנו היטב. ויאבק איש עמו, מי זה? מי בא להיאבק איתו? רבים, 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 רשי ובלי סוף פרשנים אומרים, שרו של עשיו. מי זה שרו של עשיו? אנחנו נמצאים לפני הפגישה הפיזית עם עשיו הממשי. יש פה איזשהו אויב. לכל אויב בעצם יש מאבק מקדים, ויש לנו איתו מאבק מקדים, שהוא מאבק רוחני. לפני שיעקב פוגש את עשיו, הוא פוגש את שרו של עשיו. לפני שנפגשים ריאלית בשדה הקרב, יש מאבק של תפיסות עולם. זה לא אני ממציאה וזה לא במדעי המדינה, זה גם, אבל כתוב במדרש, אין הקדוש ברוך הוא נפרע מאומה עד שנפרע מאלוהי התחילה. יש פה איזה קרב, סליחה, של אידאות. פשיזם, נאציזם, קומוניזם, you name it, עשיוויזם, כלומר הוא צריך להילחם בשרו, שיש פה איזה משמעות, יש פה איזה מאבק. מי כמונו רואים את זה פה בשבועות האחרונים? מה נלחם פה על זירת ההיסטוריה? מה קורה לאירופה? מה קורה איתנו? טרור מוסלמי? מה קורה עם ארצות הברית? זה קרב קודם כל של רעיונות, של תפיסות עולם. לא סתם אומר ג'ון קרי, יצא לכם לשמוע את הדבר הזה, הוא הגיע השבוע, בשבוע שעבר לשגרירות של ארצות הברית בפריז, ונתן שם נאום, ואומר מזכיר המדינה האמריקאי, שבפיגוע בשרלי אבדו בעיתון הסטירי היה רציונל, והפעם הוא לא רואה שום רציונל, תלכו לתמלול המלא, הוא מוצא צדקה, שם הרגיזו אותם וכו', והפעם אנשים תמימים הלכו להופעה של להקת איזה, כלומר זה תמצית תפיסת העולם שמנסה להצדיק, להבין, לא סתם אובמה מעולם לא אומר בנאומים שלו טרור איסלאמי, יש פה איזה מכה נגד האנושות, זה לא קשור חלילה לאסלאם, בדיוק הוצאנו בימים אלה ויזה, בשגרות האמריקאית, מכירים את החוויה, בטח חלקכם, אז העתקתי לי, זה מדהים, זה כאילו תמצית התפיסה המערבית כלפי הטרור. אתה צריך למלא את הטופס, ושם, משפחה, עניינים, פרטים כאלה, לאן אתה מגיע וכולי, ואז הם, כאילו יש שאלון בסוף. כאילו, אמריקה פוגשת את אויביה. האם הינך משוייך לחמולה או שבט? Yes, no. האם יש לך מיומנות בתחום התחמושת, חומרי נפץ, ניסיון גרעיני, ביולוגי או כימי? Yes or no. האם אי פעם שירתת, היית חבר או מעורב ביחידה מעין צבאית, קבוצת מורדים, קבוצת גרילה או ארגון התקוממות? Yes or no. האם אתה משתמש בסמים? האם היית מעורב בהלבנת הון? האם ביצעת או קשרת קשר לבצע עבירה של סחר בבני אדם? האם הינך מבקש לעסוק בתחומי ארצות הברית בריגול או בחבלה? האם אי פעם ציווית, עודדת, סייעת או השתתפת באופן אחר ברצח עם? האם אי פעם היית מעורב בסיוע או בפועל בגיוס ילדים כחיילים? האם היית מעורב במישרין או בעקיפין? בהשתלה כפויה של איברים או רקמות גוף בבני אדם. האם הינך מבקש לעסוק בפעילות טרור בעודך בארצות הברית? האם סיפקת סיוע כספי או תמיכה אחרת לטרוריסטים, או שהינך מתכוון לעשות כן בעתיד? עכשיו בסדר, אז אני באה ו-no, no, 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 no. עכשיו תדמיינו, כאילו, הוא שמה בן לדן, כאילו, מגיע למלא. כן. רקמות דווקא לא, שאתה לא, כן, לא,
כאילו מי ימלא, מה, אי פעם מישהו מילא יס על משהו פה, כאילו מה, ומה עשיתם איתו בכלל, כאילו מה, זה כזה, זה היה, לא הצחיק אותי, זה היה כאילו תמצית גישת המערב כלפי הטרור. אבל אם אנחנו מדברים על, על קרב של אידאות, אז מה שאנחנו רואים פה בתקופה האחרונה, סליחה, כן, כאילו שאני אומרת שאנחנו, בואו לא נעוף על עצמנו יותר מדי. אנחנו בעצם אומרים, אוקיי, יש איראן, יש טרור, יש איסלאם קיצוני, דאש וזה וכולי, ויש מערב, מערב, ליברלים וכולי, איזה יופי, ומה אנחנו? אנחנו משנים את הדגל לתמונה של שלושה צבעים, של הדגל הצרפתי, איזה יופי, ואנחנו מזדהים. אני חושבת שבהרבה מאוד, בעולם האידאות, כאילו, אני לא, תסלחו לי אם אני טועה, כאילו אנחנו בכל מיני מאבקים, מה היה לנו פה השבוע, זה חוק הגיוס, ופה זה, ופה שם, ופה זה, כאילו, איפה, מה יש לה, באמת, סליחה, מה יש לעם היהודי להגיד לעולם בתקופה הזאת? להזדהות, ברור שאנחנו יותר קרובים לצד של אמריקה ושל פריז, אבל אנחנו פריז? לא, אנחנו לא פריז. אנחנו טהרן? אנחנו לא טהרן. ואחת האשליות, ודאי שהתקשורת מטפחת את האשליה הזאת, זה להגיד לנו כאילו, אוקיי, יש לכם שתי אופציות. יש את אופציית אמריקה, יש את אופציית טהרן. תגידו מה אתם בוחרים. עכשיו זה עם אקדח לרקה, תמיד זה עם אקדח לרקה, אתה עכשיו חייב לבחור. אתה חייב לבחור. אתה בזה או שאתה בזה? עכשיו, אתה לא רוצה להיות איראן, מה? עכשיו, אם אתה דוס, אתה מיד חשוד שאתה ואחמדינג'אד בלילה מקימים משמרות מהפכה. אז לא, לא, בטח שאתה לא. מה פתאום איראן, משמרות צניעות, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום? מצוין, אתה איתנו בליברליות. לא? אבל רגע, אני גם לא בליברליות, אני לא לגמרי, כאילו, אז אתה בשם. עכשיו, זה האו-או הזה, זה אחת האשליות, אחד השקרים שאנחנו מאוד אוהבים לספר. או שאתה פנאטי, או שאתה פנאט ליברלי, וזהו. עכשיו, בעצם אנחנו צריכים להגיד, סליחה, זה לא מבחן אמריקאי. תביאו בחזרה את אופס המבחן, תביאו את הטופס של הבחינה, תחזירו לי אותו. כתוב פה א' איראן, ב' אמריקה, עכשיו אני מוסיף ג' ירושלים. יש לי מה להגיד. יש לי מה להגיד מול עולם שהוא כאילו זרק לצורך העניין את האל לליברליות, לחילוניות, לבסיס, להומניזם, לדמוקרטיה, לדברים שהם גם טובים, מול עולם שאומר שמה שהאל רוצה זה דם ואש ותמרות אשן ולהיכנס בתאומים, יש לי מה להגיד, איפה אנחנו? כאילו, זה, העם היהודי תמיד, דווקא שהוא היה חלש, מבחינה רעיונית הוא היה חזק, תמיד היה לנו מה להגיד. מה, כשהתחילה הנצרות, אז החכמים התווכחו, ידעו מה לענות. איסלאם, תסתכלו על מה הלך בימי הביניים ובתור הזהב בספרד, איזה ויכוחים מרתקים מול האיסלאם, מה לקחת, מה לדחות, במה אנחנו שונים, במה אנחנו רחוקים. מדהים שבשורש אנחנו יותר קרובים לאיסלאם מאשר לנצרות. יש השכלה, יש את יוון, יש את רומא, תמיד ידענו, כאילו, קורה משהו בעולם, יש לנו תמיד, כאילו, משהו רעיוני, להגיד מה אנחנו אומרים עכשיו, כאילו, בסדר, שיניתי את הדגל, אוקיי, הכל מעולה, בסדר, שלושה צבעים, וכאילו, מה עוד? וזה קשור גם, לא רק לענייני טרור, אלא גם לסוגיה המצערת שעלתה פה השבוע לדיון, של יחסים בינו לבינה, ואיך זה מתנהל. האם אנחנו רוצים, זה, כאילו איראן, תמיד, בטח, אם אתה דוס, אתה אוטומטית חשוד שזה מה שאתה רוצה. שנשים לא יצאו מהבית, ואסור להם לנהוג, וסוקלים אותם בכיכר העיר, ואסור להם שום דבר, וזה וזה וזה. אתה לא רוצה את זה. מצוין, בוא איתנו למסיבות בוואלה. לא, אבל אני לא רוצה מסיבות של וואלה. אז אתה איראן. לא, אבל אני לא רוצה איראן. וכולי. מי אמר שזה רק זה או זה? מי אמר? אין לנו תפיסת עולם מורכבת יותר, אחרת, לא באמצע, כאילו, לא חצי-חצי. משהו שהוא אחר. זה הקטע של לבקש את טופס המבחן בחזרה, מי כתב בכלל את המבחן הזה, ולהגיד שיש לנו עוד אופציות. וזה בדיוק המאבק שיעקב מנהל שם עם אותו שרו של עשיו. המאבק הוא קודם כל רעיוני. אני נאבק איתך. עכשיו, עשיו ושרו של עשיו בעצם מייצגים, אפשר להגיד את החושך. לא סתם המאבק הזה קורה בחושך, וברגע שמגיע אור, בום, תראו איזה פחד, כן? הם מתחילים איזה מאבק, ואז הוא נוגע לו, הוא מצליח לפגוע בו, נכון? הוא יוצא מזה צולע, מהירח, אבל אז הוא פשוט אומר, שלחני כי עלה השחר. אני, כשמתחיל אור, החושך נעלם, הוא נמוג, אין לו קיום בכלל, יש לו קיום, לחושך יש קיום רק כשרע, כששחור, כשמר. ואז הוא אומר, אני לא שולח אותך, אתה קודם כל חייב לברך אותי. איזה דבר מוזר. למה אנחנו צריכים לבקש ברכה מהרוע המוחלט הזה, מאותו שרו של עשיו שעומד מולנו. ופה מסביר חנן פורט שהדבר העמוק ביותר שהרוע יכול להעניק לטוב, זה להזכיר לטוב מהו. מהות הרוע היא לחשוף את הטוב. תפקיד של הרוע, להיאבק בנו כדי לחשל אותנו, להזכיר לנו מי אנחנו, לגלות את כל מלוא הכוחות, להכריח אותנו. יעקב לא היה הופך לישראל בלי המאבק הזה. הוא היה נשאר יעקב, שעוקב, שמחזיק את העקב. הוא לא היה נהיה ישראל, ישר, עם השם של האל בתוכו. הוא היה נשאר בלי המאבק הזה,
לא היוצא ממנו ומאיתנו הרבה מאוד טוב שצריך לצאת. כלומר, אם יש תכלית לרוע, זה לתת לנו את אותה ברכה. אני לא שולח אותך כי אני רוצה לקבל את הטוב שאתה יודע, שאתה צריך להוציא ממני, שהרוע צריך להוציא ממני. וכמה זה נכון, תסתכלו על המציאות האקטואלית שלנו, רק על רקע רע, רק על רקע רע, אנחנו באים ואומרים, היה פה גם טוב. עכשיו, דוגמאות לזה יש לי מיליונים. כי אם אנחנו מסתכלים, יש אודי דודי, דווקא אז אמר אודי דודי, פעם אמר לי, שמה ההגדרה של מהדורת חדשות? במהדורת חדשות אנחנו בהתחלה אומרים ערב טוב, ואז שעה מוכיחים לכם למה זה לא נכון. ערב טוב לכם. רצח, זה, גניבה, שוד, פיגוע, זה, אבל זה נכון. אבל תשימו לב מה קורה. על רקע הרוע, אנחנו באים ואומרים, היה פה טוב. אנחנו אף פעם לא נבוא אל הטוב אוטומטית, נגיד, תראו טוב, הנה טוב. אם אתם נכנסים בימים אלה, בכל תקופה, עזבו את הימים האלה, תמיד, נכנסים לאוטו ושומעים את המשפט הבא. בחור מסור, מקסים, עוזר לאמא שלו, לאבא שלו, לכל החברים, יופי של ילד. מה אתם יודעים? הוא לא איתנו, נכון? אנחנו לא אומרים משפט כזה על אדם חי. ומה פתאום שבאמצע חדשות או תוכנית יתחילו לספר לנו שיש איזה בן אדם טוב, למה שסתם יגידו לנו על איזה ילד שעוזר לאמא? אם ילד עוזר לאמא, זה אומר שהרוע תקף, ועכשיו אנחנו באים עם פנס ואומרים, תראו, היה פה טוב. הפעם הראשונה שקלטתי את זה, שמישהו אמר לי את זה, זה היה בהלוויה הקשה בכפר חב"ד של גבי ורבקי הולצברג, השם יקום דמם, ודאי כולם זוכרים את המקרה המזעזע של אותם שליחי חב"ד במומבאי, כי הייתה מין מניפה של טוב שנחשפה פתאום. וואו, כמה עשייה, אלפי ישראלים, אני לא מגזימה, כמה ישראלים פנו אז אלינו לחדשות, תדברו עליהם, תעשו, מכל העולם, מטיילים ואנשי עסקים, וכמה מורשת השאיר איזה זוג צעיר, בחיים לא שמענו עליהם לפני זה, שיושבים שם במומבאי ומקימים בית חב"ד במסירות נפש, וכמה הם צעירים, וכמה הם מוכשרים, וכמה הם עשו, וכולי, וכולי, וכולי. ואני פתאום קלטתי, בשנייה הזאת, יושבים בעולם אלף, מה זה אלף? 3,000 ומשהו, גבים וריבקים. אתם, מישהו זוכר, מישהו מתעסק עם זה, לא, אבל פתאום הרוע המוחלט באותה מתקפה שם בהודו חשף, היי, תראו, תראו איזה טוב היה פה עד לפני רגע, וואלה, ומאז אני עוקבת אחרי זה כל פעם, אני זוכרת שאחרי הפיגוע הקשה באיתמר, ראיינתי את הרב יהודה בן ישי, הרב יהודה בן ישי אישיות מרתקת ומדהימה ועמוקה ומעניינת, ולכן הוא מעולם לא הוזמן לשום אולפן טלוויזיה, עד שביתו וחתנו ושלושה מנכדיו לא נרצחו באכזריות באיתמר. ואז הוא ראיינתי אותו, והוא אמר אז משהו מאוד מעניין, שבדיוק משרד ההסברה הפיץ בעולם תמונות מהזירה של הפיגוע באיתמר, והוא ביקש להפסיק את זה, הוא פנה דרכנו, כאילו אני צילמתי אותו והעברנו את הפנייה והם הסכימו, להפסיק את הוא אמר, זה לא הדרך שלנו, אנחנו מפיצים אור, אנחנו לא רוצים, זה לא, זה מזלזל, זה מחלל את הזכר שלהם, הזוועות האלה בעולם, עכשיו התקשורת הישראלית לא פרסמה, וכאילו ישראל הלכה עם זה לעולם, הוא לא אהב את המהלך, ובמהלך הראיון הוא אמר לי עוד הרבה מאוד דברים, זה היה איזה 6-7 דקות של שיחה עם אדם, ועודו יושב 7, וזה שודר. ולמחרת, בעיתון מעריב, בביקורת הטלוויזיה, כתב ביקורת אביעד פוארילס, הוא בדרך כלל שדרן ספורט, והוא כתב ביקורת על הקטע הזה, והכותרת הייתה, יוחלפו העסקנים. והוא כתב שם, יוחלפו העסקנים הדתיים, איך זה שאני מעולם לא שמעתי על האיש הזה עד היום. ואז הוא מונה שם שמות, לא רוצה להעליב, זה חברי כנסת שרובם כבר במילא התחלפו, אבל הוא אומר, אני שמעתי על החבר כנסת הזה מהמפדל, והזה מש"ס, והזה מי זה האיש? לא עניינו אותי מעולם. מי זה האיש הזה? מי זה האיש הזה? אני רוצה לשמוע עליו. עכשיו שוב, רק על רקע רע יכול להיחשף פתאום טוב, פתאום, אוי, פתאום זה, תראו מה היה כאן. אמרה לי, הזכרתי אותה, הניה ביגל, שמחר החתונה של משפחות ביגל וליטמן, היא אמרה לי, את יודעת שצלצלו בינינו בהתחלה, לא רצינו לעלות לשידור. לא רצינו, מה פתאום, מה? לנו עכשיו לתקשורת והאסון הזה וזה. ואז פתאום אמרתי לבעלי, לא, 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 לא. תישאר על הקו, תעלה לשידור. אם זה לא אנחנו, ידברו רק על פריז, לא ידברו על הסיפור, קדימה. תישאר על הקו, כאילו הייתה איזו התלבטות כזאת, כי רק שוב, על רקע טרגדיות, מקבלים טלפון אנשים כאלה. מקבלים פתאום, אנחנו אומרים בראש השנה בתפילה, ופתחון פה למייחלים לך. זה תפילה, זה לא פשוט שאנשים מייחלים, אנשים אופטימיים, אנשים מאמינים, יקבלו פתחון פה, זה פתחון פה. לקבל את המיקרופון הלאומי, ופתאום רק על רקע טרגדיות מקבלים את המיקרופון הלאומי, תשימו לב, ולכן זה כל כך קריטי. התפקיד של הרוע הוא להזכיר לנו מי אנחנו. מי כאן ראה את הוידאו הקצר של האבא של זיו מזרחי, מדבר אתמול,
בהלוויה שלו. סתם זה מעניין אותי. זה קטע קצר, דקה ומשהו, שהוא מדבר על זה שהוא איבד אח, ועכשיו איבד בן, ועם ישראל חי, ועם ישראל... דיבר כל כך פשוט וכל כך יפה, לפעמים לא צעוד, כאילו לא דברי תורה ולא מקורות, דיבר מהלב כל כך חזק. מי כאן ראה את מרים פרץ, רוקדת עם הקלה, שירה, לפני החתונה שלה, גם קטע קצר. תראו מה זה, כלומר, גם הוכחה שוב לכוחה של תקשורת, לא כוחה של הוואטסאפ, כאילו כולנו מקבלים כל היום דברים כאלה, אבל זה עזבו את כוחו של הוואטסאפ, זה כוחו של הרוע להוציא מאיתנו את הטוב, להוציא מאיתנו כוחות ועוצמות כאלה ורגעים כאלה, לגלות דברים כאלה. כבר לא מדברת על צוק איתן, שעשי, תמיד אומרים, לא, צוק איתן, אנשים הלכו הלוויות של חיילים בודדים, בטח זוכרים, שון קרמלי ומקס שטיינברג, עשרות אלפי אנשים הולכים לאנשים שהם לא מכירים, וזה נכון, אבל הדבר שאותי, הרעיון הכי מרגש שלי בצוק איתן, זה היה כשאני מראיינת את הדובר של סורוקה, נדמה לי, והוא אומר לי, הגיעו לפה 5,000 מתנדבים היום, אנחנו מתחננים, תפסיקו לבוא, אין מי שיוכל את המרשמלו, אין מי שיוכל את העוגות, תפסיקו להביא קרמבו, ועל הרקע שלו, הוא כאילו, על הרקע שלו, זה נראה כמו איזו תהלוכה של בים במ במ תירס חם, כאילו הולך איזה ברסלב כזה עם שופר, ואז אתם רואים איזה סבתא כזאת שהביאה, לא יודעת מה, מופלטות, וכאילו, ועוד איזה אחד מגיע עם גיטרה לנגן להם, ואתם רואים כזה בנות בני עקיבא, תיקים, אתה רואה כזה רימה של תיקים, הם באו עכשיו לשמח, לחלק להם סוכרת טופי, ועל הרקע שלו, אתה רואה את כל הבומך, אני מבקש, תפסיקו, אנחנו לא יכולים להכיל כל כך הרבה אנשים, תפסיקו לבוא. ושוב, זה שמזכיר לנו מי אנחנו. אני חושבת שהנקודה הובנה, אבל פה אומר לו, אוקיי, איך קוראים לך? אומר לנו, הוא מבקש ברכה, מה הברכה? ברכה היא לא שהרוע יכול להגיד לי איזה משהו, לברך אותי עד 120, נחת, בריאות ושמחה. הרוע רק, שוב אמרנו, הוא חושף מי אני, הוא שואל מה שמך. אומר לו, יעקב, עד היום באמת אני הייתי מלשון של לעקוב אחרי עשיו, לגעת בעקב, לעקוב אחרי הבכורה, להתפתל שם אצל לבן עם רחל ועם לאה וכל מה שהוא עובר. והוא אומר, לא, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי עם ישראל אנחנו מקבלים את השם שלנו לנצח, ולא סתם זה בלשון עתיד, לא שראל, לא שרית פעם אחת עם אנשים ועם אלוקים ותוכל, לא, לא, אתה, ישראל זה לנצח, זה ישר ואל לדורות, זה בעצם המשימה שלך. ופה יעקב אומר, אוקיי, אז הבנו מי אני, מי אתה? מי אתה? אגיד אינה שמך. והוא אומר, למה זה תשאל לשמי? ויברך אותו שם, הולך. אין לו שם, למה? אין לו שם קבוע. אין לו שם קבוע. בעיקר בחסידות, כמה פרשנויות אנחנו אומרים, אין לו שם קבוע. פעם קוראים לו עצבות. פעם קוראים לו תאווה. פעם קוראים לו גאווה. פעם קוראים לו כעס. פעם קוראים לו דיכאון. יש לו, כל פעם יש לו שם אחר. זה לא קבוע, השם של הרוע. ואז, שוב, בסוף המעמד הזה, ויזרח לו השמש. האור מגרש אותו. אין לו מה לעשות פה לרוע. ככל ש... לא סתם, וחנן פורט כותב על זה הרבה, כי גם לסדרה שלו, שאני מצטטת ממנה פה המון, קוראים מעט מן האור. מה אומר המשפט השלם? מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. והוא כותב את זה גם כשהוא מסתכל כאן. ברגע שמתחיל, שהאור מתגבר, אין לחושך מה לחפש. אנחנו לא מנלחמים בחושך עם מקלות. אנחנו מוסיפים אור, הוא מסתלק. ויזרח לו השמש, הוא הולך. ומה יעקב נשאר אבל לנצח? צולע על ירחו. גם את זה אמרה לי הניה ביגל, שיצא לי באמת לדבר איתה הרבה השבוע, ואישה מאוד מיוחדת, היא אימא של החתן של מחר, ואמרה לי, אנחנו נעמוד בחופה, זקופים, אבל צולעים. בדיוק מהפרשה. אנחנו נעמוד, יעקב ממשיך ללכת, אבל הוא צולע. ודאי שהרוע מותיר חותם, ודאי שהרוע כואב לנו. מיעקב אבינו ועד משפחות ביגל וליטמן, אנחנו ממשיכים ללכת, אנחנו צולעים, אנחנו ממשיכים לצלוע. ונראה לי שחוץ מאותה צליעה, יש פה עוד איזה קנייץ' ככה אפשר להגיד. בעצם מופיע פה גם הפסוק על, על, על זה שמאז לא אוכלים את גיד הנשה. כלומר, זה פתאום הוראה על כשרות, על הלכתית. מאז, כאילו, בני ישראל לא אוכלים. מה הקשר? עכשיו היינו ברגע הכי מרומם, הכי מרגש, קיבלנו פה את תמצית ההיסטוריה על הרוע, ומה הוא יוצא מאיתנו, ומה הוא יעשה לנו בכל מאבק, ואיך קוראים לנו בכלל, והשם שלנו. מה עכשיו אתה מגידים? מה גידים? מה, משגיחי כשרות עכשיו? מה אתה תוקע לי פה עכשיו? איזה גיד אנחנו נאכל, נשחט? עוד לא קיבלנו דיני כשרות, זה יהיה בהר סיני. מה זה קשור עכשיו? וזה מסביר רבי מלובביץ', אתה יכול להיות בעיקרון, בעולמות הכי עליונים, הכי רוחניים, תוריד את זה למציאות. תוריד את זה למשהו פיזי, תעשה משהו פיזי. דיברת עם מלאכים, אם זה היה או לא היה, אבל יצאת עם המסר,
תוריד את זה, כן, עכשיו זה עניין של כשרות, כן, אני עכשיו יורד לרמה הפיזית של מה כשר ומה לא כשר. הוא מסביר את זה, הרבי גם אצל אברהם אבינו, זוכרים שהוא מדבר שם עם הקדוש ברוך הוא, ואז מה הוא עושה? רץ להכניס אורחים. אתה מדבר עם אלוקים, תוריד את זה למשהו פיזי, החוויות הרוחניות, אני עכשיו בתפילת נעילה, אני עכשיו בהתבודדות, אני עכשיו בהתוועדות, אני עכשיו בקר לבך, תוריד את זה למעשה, כאילו תתרגם את זה, וזה מפחיד איך התורה מיד מתרגמת את זה לכן לאכול או לא לאכול, מה קורה פה? מה קורה עכשיו בעצם? אז לאן יעקב מתקדם? למפגש הפיזי, אמרנו. אוקיי, גמרנו עם המפגש הרוחני, גמרנו עם שרו של עשיו, צריך להתקדם, הוא פוגש אותו. ועכשיו מגיע פסוק שהוא נחשב לטכני, יעקב אומר אותו לעשיו, אבל בעצם הוא גם סוג של מפתח, של קוד שמלווה אותנו עד היום, ואני לא התעכבתי עליו עד היום, השבוע ראיתי כמה הפרשנים מתייחסים אליו ברצינות. מה אומר יעקב לעשיו? מציע לו בוא אליי, בוא נמשיך, אנחנו אחים. ואני אתנהלה לאיתי, לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. האיטיות תנצח את העשוויות ותנצח את העכשוויות. אני אתנהלה, חכה לי עשו, אני אתנהלה לאיתי. שוב, יעקב לא מתבייש, אם בהתחלה הוא לא התבייש לפחד, אז בטח שהוא לא מתבייש עכשיו להגיד, יש לי, לא, יש לי מלאכה לפניי ויש לי ילדים, ייקח לי עוד זמן להגיע, אני לא יכול ללכת איתך. אומר המדרש, איני יכול ללכת עמך, כי צריך אני לנוח בשבתות ובימים טובים. אני לא בקצב שלך. אני אתנהלה לאיתי. יש לי שבתות, יש לי חגים, יש לי ימים טובים. שוב, לא האתוס החזק שאנחנו אולי קצת מחורים אליו, אלא אני לא בקצב שלך. אין לי בעיה, עולם העשוי הולך בקצב שלו. מה אני אעשה? יש לי שבתות וימים טובים. היוונים זה ידוע, קראו לנו עם עצלן. עם עצלן, שביעית מהזמן אנחנו לא מפיקים שום ערך. שביעית, תחשבו, בכל יום, יום שביעי, אנחנו לא, אם האדם נמדד בכסף או במשהו מייצר, אז אנחנו לא שווים הרבה. לא, אני אתנהלה לאיתי לרגל המלאכה וגם לרגל הילדים. לא בושה לשים את הילדים כערך, כמשהו, אני תמיד רואה את זה בכל מיני עיתונים שמבקשים מכל מיני מנכלים את הסדר יום שלהם, אתם מכירים את זה? 6:17 עד 6:29 פילאטיס, 6:29 עד 6:50 זמן איכות עם הילד, 6:50 עד 7:12 זה שיחת ועידה טרנס-אטלנטית, 7:12 עד 8 זה פסיכולוג, בטח שאת צריכה אם זה הסדר יום שלך וכולי וכולי. ואז זה תמיד כתוב כזה, ואני קוראת את זה ואני אומרת כאילו, אני קוראת את זה, אני יודעת את זה לא נכון, אבל כאילו, בטח ניסחו את זה מזה יועץ תקשורת, ואז נגיד כתוב, 4-5 ילדים. עכשיו זה כזה, מה? אתה מי ש... לא יודעת, זה מעצבן אותי תמיד, כאילו מה, זה לא נכון, זה לא ככה. ילד, אתה לא מגדל בין 4-5. זה חוויית חיים, ויעקב אומר פה משהו חזק, שגם המלאכה, מלאכת המצוות, השבתות, הימים הטובים, וגם הילדים, זה חלק מהחיים שלו, זה לא אילוץ, זה לא... זה כן, הוא מתנהל באיטיות, כן, כן. הרבה פעמים אומרים לי, ויתורים בגלל הקריירה. עכשיו, כאילו, מה זה ויתורים? אז מה, אז אם לא היה לי 5 ילדים, אז כן, יכול להיות שהייתי מביאה רעיון בלעדי נוסף עם גיא דמק או עם שרה נתניהו. אז זה ויתור, כאילו מסתכלת על הילדים שלי, מסתכלת על גיא דמק, לא יודעת. לא, כאילו מה זה, יעקב לא מדבר את השפה הזאת של אוקיי, הילדים בין 4-5 ויש את הקריירה ויש את הבית ויש את... לא, זה מעורבב, הוא חי, הוא גם הולך לגדל לנו את 12 השבטים, לא סתם. אבל זה משהו כזה, הרב עמיטל היה מאוד מאוד מדגיש את זה. שאתה מדבר על קריירה, בן אדם בא, אוקיי, מה מתאים לי? אז יש מבחנים, אתה מדבר על קריירה, מבחני סול, מבחני זה, מבחני התאמה, מבחני זה, אתה בא לכל מיני קוצ'רים, ומה מתאים לי, ומה מתאים לי, והרב עמיטל תמיד היה מדגיש. תבחר מקצוע שישאיר לך זמן למשפחה. זה לא כיף, כאילו, זה לא, הוא בהייטק, הוא עובד עד 10, הוא זה, לא, זה משוגע, כאילו, רגע, שנייה, זה לא אומר שהוא, והוא ממש הדגיש את זה, תבחר מקצוע שמותיר לך זמן להתנהל איתך, לרגל המלאכה ולרגל הילדים, זה לא איזה, זה לא בין 4-7, וסיפור מפורסם עליו, שהוא היה כאילו
יוצא מ, נגיד, יוצא מהישיבה ואומר שהוא צריך לצאת היום מוקדם, ואז שאלו אותו לאן, הוא אמר לשמחה משפחתית, ואז נגיד ליוו אותו החוצה וראו שהוא הולך הביתה. אז אמרו לו מה? אמר, כן, ארוחת ערב, שמחה משפחתית. אני נכנס ויושב במשפחה לארוחת ערב, שזה זה, זה ערך. ויעקב באמת לתרבות האסבית אומר כאן איזה משהו לנצח. אני מתנהל לאיתי, ואנחנו בדרך כלל ממש ממש לא נוגעים, לא נוגעים בהפטרה. אבל הפעם היא ממש מתארת משהו שהוא חשוב, ולכן העתקתי לנו גם כמה פסוקים משם, כי היא לוקחת אותנו לעתיד. אם התורה תיארה את יעקב ועשיו, והם לא נפגשים, כלומר, בעצם עשיו הולך ויעקב עכשיו מתחיל להתנהל לאיתו. מה זה, עד מתי? כמה זמן הוא אמור להתנהל לאיתו? מתי זה כבר, כאילו, מתי זה ייגמר? אני לא יודעת, אבל זה, העתיד מתואר בהפטרה. כלומר, אם התורה נותנת לנו את העבר ואת ההווה, אז הנביאים, ההפטרה, ספר עובדיה, נותן לנו השבוע את העתיד, את הנבואה לעתיד. ובעצם הנבואה אומרת, מה הולך להיות? עשיו קיבל את ההנהגה, אין בעיה. בכל תקופת הגלות, אתה עשיו הולך לשלוט, אני מתנהל לאיתי, סבבה. אני מרכין את ראשי, אני מבין שאני אהיה מיעוט, אני אנסה להתקדם, אנחנו מתקדמים ברוך השם בדורנו, אבל אתה מוביל ואני מתנהל לאיתי. אבל מה הולך לקרות? ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש. גם פסוק שהוא כתוב על ישיבת פונוביץ', הוא גם פסוק שהוא נורא קשור לשואה. ישיבת פונוביץ' הוקמה כזכר לקהילות שחרבו, הפלטה, זה גם עלינו, זה גם על כל ארץ ישראל, כן, אחרי השואה. ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם, והחלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי השם דיבר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה. זאת נבואה עתידית, זאת הגאולה העתידה. מה אפשר לעשות בינתיים? לפי מה שאמר לנו נתיבות שלום, ובזה גם נסכם. אם אנחנו צריכים לקרוא את יעקב כשפת קודים, כשפת קודים של התנהלות, אז קודם כל, לזכור את מוסר המלחמה שלו, אנחנו לא רוצים להרג, אבל ודאי ודאי לא רוצים להרוג. דבר שני, לא לפחד לפחד, ולא לפחד להגיד את המילה חטא. זה לא קולי להגיד מצוות ועבירות, זה לא כזה זה, אבל זאת השפה של יעקב אבינו, וזה קשור מאוד לקשר שלנו על הארץ, אם אנחנו רוצים להיות קשורים אליה. דבר שלישי, לא לפרימיטיביות. זוכרים, אמרנו, הצדיק לא מובטח, שום דבר לא מובטח, זה על תנאי, זה תלוי איך נתנהג, ובבות שאומרים לך על העבר ולא על העתיד, רצוי לחפש אחרים ובטח לא לשלם להם. לזכור תמיד שאנחנו מתקדמים, כמו שאמר רבי מלובביץ', מה שהיה לי לפני שנה, אני כבר במקום אחר היום, אני כבר בכלל לא שם, אני הולך קדימה. לזכור שאין שלמות, היה המחנה נותר לפלטה. כלומר, אני מפזר סיכונים, גם אם לא מצליח לעשות הכל, אומר לנו רבי נחמן, והוא אומר את זה עוד על יעקב, אז בטח שעלינו, ברור שאתה לא מגיע לשלמות. מה עוד למדנו? למלא את הטפסים האמריקאים המביכים, סליחה, פשוט זה קפץ לי פה שוב, ובעיקר לזכור איך הרוע הזה, שלצערנו עדיין משתולל, חושף את הטוב שבנו, מה לעשות, כל עוד יש לו קיום, ולהמשיך להתנהל לאיתנו, להמשיך להתנהל לאיתנו, לרגל המלאכה, לרגל הילדים, עד לסיום אותה הנבואה, עד ליום שהייתה להשם המלוכה. חתיכת משימה יש לדור שלנו, עד שנזכה שיתקיימו בנו גם הנבואות של ההפטרה, ולא רק מה שנאמר בפרשה. תודה רבה לכם, וניפגש כאן בשבוע הבא בעזרת השם. תודה.